יש לי וי-פיי, תופרה. היי, יופי, פתחה אינטרנט. כן, אני לא יודע איך להפעיל את זה. וואו, תראה, יהיה פה טאקלים, תראה, יהיה. יש פה טאקלים. גדול. הנה, אני מקובר לא הפרעה. הופה. ברווז. נו, תצלם אותה, מה אתה מצלם את הברווז? תראי כמה צבים. עוד ברווז. שתוק. עוד ברווז. תצלם את זה. או, כן, כן. תראה, יהיה פה משהו יפה. מלחמה, דו-קרב. נו, שיוכל. הוא אוכל לו את התחת. אוכל בתחת. אוכל בתחת. הוא פספס את האוכל.